תום. איפה אני? היי עץ, היי דשא, היי אדמה, היי פרח, היי ילמים בחינם, היי תיבה, היי ילמים בחינם. מה זה? איך אמרו שם? ככה, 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 ככה. מה זה? מה זה? ילומים בחינם? ילומים? שנייה, אני אקרא בוויקיפדיה. ככה. אוקיי, אז עושים ככה. ילום, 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 ילום. עוד אחד. מה? לא, שיט, איי! בוויקיפדיה יש גם פקודה מיוחדת. היא אומרת שבעזרתה אנחנו יכולים לעשות מהישרדות ליצירתי. ספיידר! אאוט! לא, החברים האלה מרביצים לי. קריפר ליד דיימונד! אמא, מרביצים לי! אמא, מרביצים לי! אוקיי, ככה נראה איש דפוק במיינקראפט, ועכשיו אני אראה לכם איך בונים את המלכות. אוקיי, ואלה הם הדברים, גם שלט תיבה. ואלה הם הדברים שצריך, יובל בבקשה סתום את הפה. אוקיי, עושים ככה, שמים כמה ילמים שרוצים, 2 בלוקים, רדסטון, ככה, זה ככה, פה לפיד רדסטון, את זה פה חומר נפץ. וואו, זה קר. אוקיי, ואז מכסים את כל זה, כולל את היהלום. אוקיי, אז עושים ככה, אופן, לא, אני חופר מוות, זה לא אמורה לקרות, אז כאן תשימו בלוק קשה לשבירה כזה. אוקיי, זה נראה ככה עוד הזה. לא. אוקיי, ונשאר אריסטו. אוקיי, זה סוג של דבר ממש לא טוב. דני, אפשר לנסות לבנות את המכונה? אוקיי, אז שנייה, אני אבנה אותה איך שצריך. ככה. אפשר לנסות לבנות את המכונה? רדסטון, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה. דני, חכי, נו. דני, זה בלתי אפשר לסבור אבן יסוד. כאילו הוא מצא דיימונד בדרגה של אבן יסוד, מה? אתה לא יודע שאפשר למצוא דיימונד בדרגה של אבן יסוד? מה זאת אומרת בדרגה של אבן יסוד? כאילו בדרגה התחתונה ביותר. אחרי זה אתם עושים ככה שזה נסגר פה. או שפשוט שמים כאן דלת. שאני אראה לכם את זה, איך לעשות את זה ככה במלכודת. זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, את זה ככה.
איי, שיט. איי, נתקעתם בלי מקום. שנייה. ש"ס. שנייה, גם צריך לקרוא. אוקיי, שנייה. דני, אפשר אני אקים לא, להם? לא, לא. תנו לי לצאת מכאן, תנו לי לצאת מכאן, תנו לי לצאת מכאן. זהו. דני, אפשר אני אוקיי, אנסה אז לבנות? ביי לכולם, זה היה פרק של מפולות במיינקראפט, אז דני, אפשר אני